אחשוורוש הוא כמו רכז, כאילו היה מנהל נוער. אז אנחנו צריכים עכשיו רעיון מקוריים בשביל פעולת נוער. למישהו יש רעיונות? כן, בשתי. הנה דברים יותר חשובים לעשות, כמו לשים לק, כאילו זה. אוקיי. עכשיו אנחנו צריכים רכז הדרכה חדשה. מי שיוכל לשיר הכי טוב, תתקבל. לא. חג פורים. Next. לאיתן קטנך, אם נתקלת בדרך. התקבלת. אוקיי, אז יום מרדכי, כי בגלל שאני ואתה מתכננים את מסיבת פורים, אז כדאי, אני חושב שכאילו נגנוב כמה מכוניות, ניסע לחוף הים, נשתה בירה כל הלילה ונתחיל צבי ים. רגע, אתה עובר, צריכים ללכת לבית כנסת, לקרוא מגילה, לשתות קולה ולאכול חטיפים. אתה יודע מה? אתה צודק. אתה מתאר. הבנתם מי זה מי? עדיין לא. אחשוורוש, תקשיב, יש איזשהו סניף שהם סתם מעצבנים כאלה, הם בכלל לא מביאים שם ילדים לנועם, כדאי שנסגור את הסניף שלהם. שכנעת אותי, יאללה. נסגור. אני חשבתי שמתי שאחשוורוש ישן, נזרוק פצצת סירחון ואז הוא יריח... טוב. אחשוורוש, כאן בתיאוריה שרצינו לזרוק פצצת סירחון לתוך... לא! לתוך המשרד שלך. עכשיו אני צריך לשלוח מייל לכל ההורים ולהודיע מי שאתה הרכז הכי טוב. ואני מתקבלת לשירת מחר. אוקיי. תגידי לאחשוורוש שהמן רוצה לסגור את הסניף שלי. אחשוורוש והמן ישיבה דחופה. המן רוצה לסגור את הסניף של מרדכי. מה? עוף לצופים. אני רוצה לקום! הסוף. לא!